הסימנים שסיפרו הטבלה אמין, וקצת מהסימנים שנתניהו אמין, וחובה ממשל ימין. התהליך לחפש קודים אמינים חייב להיות לכל טבלה בפני עצמה. קל מאוד לחפש קודים בודדים במקומות שונים בתנ"ך, ולהגיד שיש קשר ביניהם, אולם זה לאו דווקא אמת. הסיבה, בשתי דרכים אנו מודדים אם רצף האותיות זה קוד משמעותי או לא. בתוך מסגרת הטבלה, אנו בודקים האם קרוב לוודאי שרצף האות יימצא. מוטב שהסיכויים יהיו 20 ל-1 כנגד או יותר. ואם מדובר בכמה קודים, מה המרחק בין מספר רצף הקודים, קרוב, נוגע, משתף עוד, משתף יותר מאות אחת וכו'. הצד הראשון הכי חשוב, או מספר אחד, המילה שמחפשים חייבת להיות בדילוג מינימלי בטבלה. זה חובה. קודים הם עדים. אסור לחפש עדים שאני אוהב. אם אי אפשר למצוא המשך הגיוני לקוד מסוים, בדילוג מסוים, אסור לחפש קוד עם דילוג יותר גבוה. הקוד שנחפש הוא שם המפלגה ש"ס. המילה ש"ס נמצאת בטבלה בדילוג מינימלי של שתי אותיות. באפריל 2019, ש"ס קיבלה במתנה מהשם C של 8 כיסאות. והקוד בדילוג שתי אותיות, משמונה כיסאות, ש"ס לה, או לשם, הבמה. שי משמונה כיסאות. על פי שני עדים, או על פי שלושה עדים, יקום דבר. זה חובה. זה בהחלט אפשרי למצוא רצף אותיות במקרה. בטבלה שנמצאת ביוטיוב שלי, בנוגע לתיקי נתניהו, הקודים מגינים על נתניהו. בית המשפט, חסר השכלה, השם שונא. עד אחד ועוד בעיות. סימן השם בדץ לפי דרכי השם. יותר מעד מדינה אחד, על פי שני עדים וכו'. וכאן אנו רואים את הקודים כפי שהם מופיעים בטבלה ועוד כמה הערות. בבחירות אפריל קבעו באופן רשמי מספר אחר של כיסאות ליהדות התורה כמה פעמים. הבלבול היה האם מספר הכיסאות הוא 8 או 7. הקוד עד ראשון לחדש הזה 8 כיסאות ג' יהדות התורה או 7. קוד שני, יעקב ליצמן, יהדות התורה, 1 ו-7, 8. צפיפות הקודים בטבלה. 41% מהאותיות בטבלה שמיד נראה, הן אותיות שבקודים בטבלה הפרטית שלי. משמעותי, לא? אולם, 22 מילים ומשפטים בדילוגי אותיות בתוך 14 אותיות, וכולם קשורים לאותו נושא, זה ליגה אחרת. זה מעמד הר סיני. דרך אגב, בעזרת השם בקרוב, ה-22 קודים האלה יהיו ביוטיוב שלי. זה ועוד דברים נפלאים מצאתי בקודים הקשורים לבחירות. והסיבה שהטבלה יוצאת מן הכלל, זה חשוב שעם ישראל יבין את משמעות הבחירות השנה. והנה הטבלה הפרטית שלי. משה אהרון, י"ק בסיוון, משה אב ד' 4 ילדים, בן משה זכר שור, ויקרא שמו דני שק. בחלק מהסיפור בדילוגי אותיות, יהיה רצף אותיות כפי שמופיעות בטבלה. הבחירות ב-2019-2020 הן תוצאות שליברמן מסרב לוותר לדתיים, כולל עבודות בשבת. הדתיים מתנגדים. והסיפור בטבלה, וכל מלאכת עבודה לא תעשו.
והקוד בטבלה בבחירות 2019 באפריל. אביגדור ליברמן, 5 כיסאות. וכאן איך שזה נראה בטבלה, 3 פעמים כל מלאכת עבודה לא תעשו. ומי מופיע באמצע? אביגדור ליברמן. 2 קודים או יותר שאפשר לקרוא אותם באותו רצף אותיות מימין לשמאל ומשמאל לימין. לא רק שנראה כאן 2 קודים בכיוון הפוך על אותו נושא, הקודים מספרים את אותו סיפור. השם, בבחירות עם סימן אות המפלגה, 4-4, מפלגות כחול לבן, שמאל, ליברמן, משותפות או ראשי כחול לבן. התנגדו, זרקו את תורתי, דתי. וכאן אנו רואים את 2 הקודים, איך שקוראים אותם בשני הכיוונים ההפוכים. הופעה מיוחדת של קודים שיוצרים תמונה. הופעה של הרבה קודים ב3 שורות. במרכז, תיקי שקר. קודים ארוכים עם כמה מילים. הקוד שתשמש בנימין נתניהו עם מנה מלנוע, והמובן של הקוד, תישאר ראש ממשלת ישראל עמך, אל תעזוב את תפקידיך. הושתק אב מלל. השתיקו את היועץ, אז הוא הרבה מילים ללא תוכן ממשי. והנה עוד קוד עם המילה הושתק. יש דיל, הושתק הקם לי, והמובן, יש סידור, הושתק זה שרצה לעזור לי. חייבים להיות לפחות מיליון קודים קשורים לסיפור. בווידאו שלי יש 10 קודים מהטבלה של בחירות 2019. ישנם מספר וידאו ביוטיוב בנוגע לנושאים שונים שקשורים לבחירות. מספר האותיות בכל הקודים הוא קרוב למספר 504 האותיות אשר בטבלה. קודים בתוך קודים, מ-1 עד 4. היש תיקי אויב עם בלוף, השם, יש ויש, השם, ושתק אב. עכשיו חובה להבין את משמעות אויב, בתנ"ך אויב פוליטי, ואב זה יועץ. בשורה השנייה אנחנו גם כן רואים שיש קודים מימין ומשמאל. ואותו הדבר בשורה השלישית. והנה 3 השורות עם הרבה קודים. 2 קודים או יותר שמשתפים אות אחת או יותר. הקוד האדום, המם, מתחבר למם של הקוד הכחול. הנון של לממשל יש חן מתחבר לנון של בנימין נתניהו. הבית של הקוד האדום מתחבר עם הבית של הקוד הירוק. 3 הקודים המחוברים מראים שהם קשורים לאותו סיפור. לממשל שלך יש חן. מהקדוש ברוך הוא חובה ביבי, שתנהיג בנימין נתניהו את העם. הדרך בה אני מוצא קודים אמינים. זה לא אומר שהפירושים שלי או המסקנות שלי אמינים. את הקודים אני לא ממציא, אני מוצא הקודים מהרם וניסה. אני בן אנוש. חלק מתהליך לחפש קודים מחובה. לא כל הסימנים שהטבלה אמינה חייבים להיות בטבלה, אולם כמה שיותר נמצא, זה יחזק את האמון בטבלה. החתימה שהטבלה אמינה זה כשאנו יכולים לקרוא סיפור ממשפטים, לעומת לחבר מילים לפי הסדר שאנו בוחרים. בדרך הזאת הצלחתי לקבל תוצאות טובות לבחירות בישראל ב-2013 ו-2015 לפני הבחירות. בבחירות 2019 העליתי ליוטיוב את מיקום הטבלה ומידע נוגע לבחירות לפני הבחירות. את התוצאות המדויקות של כל מפלגה בצורה מפליאה אפשר לראות ביוטיוב שלי.
שתי דוגמאות של ש"ס ויהדות התורה ראינו בתחילת הווידאו.